עכשיו נקשיב לקולות כדי למצוא את התינוק הקטן. בארו בארו, בארו בארו. בגה בגה, בגה בגה. בבל בבל, בבל בבל. יש לי ניחוש! התינוק הקטן נמצא מאחורי הפרחים! בבל בבל, בבל בבל. זה ממש לא תינוק הבגה בגה. בבל בבל, בבל בבל. בגה בגה, בגה בגה. בגה בגה, בגה. איפה מסתתר תינוק הבגה בגה? מאחורי הסלע? כן, הנה הוא כאן! מאמי! מיי בייבי! תודה שעזרתם לנו למצוא את תינוק הבגה בגה. או, דורה, בוץ, תנק יו! תודה! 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 כדאי שנעוף מכאן. בבית שעל העץ יש היום מסיבה גדולה, ואתם כולכם מוזמנים. אתם חייבים לבוא! אתם חייבים לבוא! אתם חייבים לבוא! יהיה כיף! בבית שעל העץ יש היום מסיבה גדולה, ואנחנו מוזמנים אליה. מסיבה, מסיבה, אני רוצה ללכת למסיבה. קדימה, בוץ, אנחנו הולכים עכשיו אל הבית שעל העץ למסיבה הגדולה.